בכוח הקנאה מגיעים ללשמה קטעים נבחרים מן המקורות, קטע מספר אחת, כותב רבש. לעולם מוכרח להיות ההתחלה, אחרת אי אפשר להגיע לשמה. פירוש, האדם צריך להאמין שבכל התאוות הגשמיות, היינו אכילה, שתייה, שינה ושאר תאוות, וכמו כן תענוגים שיש בהשכלה, בה בחוכמות חיצוניות ובשליטה ובנקימה וכל כיוצא בזה כמו שכתוב בכללות הקנאה התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם שבהתענוגים האלה אין יותר מנהירו דקיק כלשון הזוהר הקדוש מה שאין כן בתורה ומצוות מלובשים בבחינת פיקדון, אורות גדולים. ולא כמו בתענוגים גשמיים, שנפלו בהם רק ניצוצות של אור הקדושה. לכן קליפות נותנות לאדם התעוררות, להיכנס לקדושה, מטעם שרוצות לזכות לאורות גדולים. וזה נקרא שלא לשמה. ואחר כך, מתוך שלא לשמה זה, הוא יכול לזכות לשמה. קטע מספר 2, כותב רבש. הקנאה והתאווה והכבוד, הם מוצאים את האדם מן העולם. <laughs> ואומר שם, שעל ידי הקנאה והכבוד, יש אפשרות לשנות את נטיות התאווה, לבוא לדרגת צומח, שהוא מתחיל לעבוד לטובת הזולת. מטעם שלא לשמה. וכמו כן, על ידי הקנאה, הוא יכול לעבור לדרגת חוכמה, כמו שאמרו חז"ל, קנאת סופרים תרבה חוכמה. וכמו כן, יכולים לעבור מבחינת חי לבחינת מדבר, גם כן על ידי שלא לשמה. אולם, מה מועיל לשלא לשמה? אם אין לו הנטיות אמיתיות למדרגה שהוא עובר. ועל זה אמרו חז"ל, אצל בחינת תורה, ‫שהמאור שבתורה מחזירו למוטב. נמצא שעל ידי שלא לשמה, באים לשמה. נכן אמרו, לעולם ילמוד אדם שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה, באים לשמה. כותב בעל הסולם, קטע מספר שלוש. מטבע אש הקנאה הוא כללי ומקפת לכל המציאות ולכל הזמנים. כי זהו משפט הקנאה, שבאם שלא היה רואה זה החפץ אצל חברו, לא היה מתעורר לחשוק אליו כל עיקר. ונמצא שאין הרגשת החיסרון מתוך מה שחסר לו, לא, אלא מתוך מה שיש לחבריו, שהמה כל בני אדם וחווה מכל הדורות, אשר על כן אין קצה לכוח הפועל הזה, ועל כן מוכשר לתפקידו הנישא והנעלה. קטע מספר 4, כותב רבש יש לאדם תכונות מה שההורים מורישים לילדים ויש לו תכונות מה שהוא רכש מהחברה שזהו קניין חדש וזה בא לו רק מכוח חיבור עם החברה ועל ידי הקנאה שיש בו על החברים בזמן שהוא רואה שיש להם תכונות יותר יפות ממה שיש לו זה נותן לו תנופה שירכוש מהם את מידותיהם הטובות שיש להם ולא אין, והוא מקנא בהם. נמצא שהוא מרוויח מהחברה תכונות חדשות, מה שהוא מסגל לעצמו מכוח מה שהוא רואה שהם נמצאים במדרגה יותר גבוהה ממנו, והוא מקנא בהם. זוהי הסיבה שיכול עכשיו להיות יותר גדול מבאים שלא היה לו חברה. כי קונה על ידי החברה כוחות חדשים. אמרו חז"ל, קנאת סופרים תרבה חוכמה. היינו, בזמן שכל החברים מסתכלים על החברה שהם נמצאים ברמה גבוהה, הן מצד המחשבה והן מצד המעשים, אז מצד הטבע הוא שכל אחד ואחד מוכרח לעלות מדרגתו לדרגה יותר גבוהה ממה שיש לו מצד תכונת גופו. אומר בעל הסולם, אם הוא אין לו כל כוח רצון וחשק לרוחניות, אם הוא נמצא בין אנשים שיש להם חשק ורצון לרוחניות, אם האנשים האלה מוצאים חן כן בעיניו, הוא גם כן לוקח כוח התגברות והרצונות והשאיפות שלהם. אף על פי שהוא, מכוח תכונתו עצמו, אין לו אלו הרצונות והתשוקות וכוח התגברות. אלא, לפי החן והחשיבות שמחשיב אלו האנשים, אז הוא מקבל כוחות חדשים. צריך שידמה לו שחברו עובד את השם יתברך, יותר ויותר ממנו, וקנאת סופרים תרבה חוכמה, והתחזק על ידי זה בעבודת השם יותר ויותר. וזהו כל אחד נכווה מחופתו של חברו. פירוש לשון התלהבות, על ידי שיראה שחופתו של חברו גדולה משלו, תבער בו אש. ויתלהב נפשו לעבודת הבורא יתברך יותר וישיג השגות אלוקות יותר. האדם צריך להרגיש שהוא יותר גרוע מאחרים משום שכך הוא האמת. וגם יש להבין את עניין שחז"ל אמרו קנאת סופרים תרבה חוכמה. זהו דווקא בתוך הדעת מה שאין כן למעלה מהדעת, לא נראה כל כך מעלת חברו, שנגיד שיש לו קנאה על חברו, שזה יגרום לו צורך לתת עבודה ויגיעה, מסיבת שחברו מחייבו כך, מסיבת הקנאה.